ערב טוב לכל היהודים היקרים ברחובות, שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולכם גזרות טובות. אחים יקרים, תגידו לי, האם יש מדד בעולם? יש לי איזו אינדיקציה לדעת, האם השם יתברך אוהב את המצוות שלי? אני שומר שבת, הגעת היום ללמוד תורה, באת היום לשיעור תורה, עזבת בית, שמת בייביסיטר, באת עם הנכדים, עם הילדים, באת לפה אחרי היקר, סגרת את הטלפון, אתה קם בבוקר, מניח תפילין, שם ציצית, אתה מגיע לבית הכנסת, משקים ומעריב לבתי כנסיות, שומר את הברית. איך אני יכול לדעת שאני מסב לשם עושר, השם אוהב את מה שאני עושה? יסוד גדול מאוד מאוד, גברת, אחי היקר, תקשיבו, כותב אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, שנשמתו הייתה נשמת משיח, ככה אמר עליו בעל שם טוב. בעל שם טוב אמר, משיח צדקנו בזמנו, היה בדור שלו, זה רבי חיים בן עטר. רק הדור לא היה זכאי, ולכן הוא נפטר. איך אני יכול לדעת, איזה אינדיקציה אני יכול לדעת שהמצוות שאני מקיים, השם מאוד מאוד אוהב אותם. אומר אור החיים ככה, תקשיבו טוב. מעתה יבחין האדם, מהו אם קונו? בוא תבדוק, תבדקי את עצמך, מה בינך לפני בורא עולם? מה בינך לבין בורא עולם? מה בינך לבין השם? אומר הרב, אם לבבו של האדם מתאווה וחושק בהשם יתברך ובמצוותיו, אם אתה מרגיש שאתה מתאווה לקיים את רצון השם, ריבונו של עולם, אני רוצה מחר לקום בבוקר לתפילה, אתה באורות, אתה בחשקים, אתה בא לשיעור תורה באור, אם הלב שלך מתאווה וחושק, אלא שבת מגיעה, חג מגיע, עוד פעם אני לבד, לשבור את הגב, נקות, היא מקבלת את המצוות, אתה יודע, יאללה, טוב, כי יאללה, מצוות, מה נעשה? לא. אם הלב של האדם מתאווה וחושק, אומר הבן ישחי הקדוש, כל יום בתפילה אנחנו אומרים, מי שמתפלל, היום יום אחד בשבת, מה המשך השיר שהיו? הלווים אומרים, אתה מגיע ליום שני, היום יום שני בשבת. השיר, מה זה היום, היום בשבת? תגיד, היום יום שני, היום יום שלישי, היום רביעי, מה זה שבת? מה זה היום יום אחד בשבת? מה זה שבת? אחים יקרים, יש עשרת הדיברות. הדיברה הרביעית מצד ימין, זכור את יום השבת לקדשו. איך זוכרים את השבת? אומר הבן ישחי, אחת הדרכים לזכור את השבת, זה כל יום שאתה אומר, היום יום אחד מתי? בשבת. מה זאת אומרת? בורא עולם, היום רק יום ראשון, אני מחכה לשבת. מתי תגיע שבת שאני אשמור אותה? ובכיסופי, ראיתם אדם רואה ליגת אלופות? מה זה, הנה אנשים, בוא, אתה יודעים, אני הייתי בטיסה לרומא, לשיעור ברומא, בזמן שהיה גמר המונדיאל. אתה יודע מה? אתה יודע, היו איתי אנשים, אמרו לי, נראה לי, מבטלים את הטיסה. אמרתי להם, למה, מה קרה? אמרו לי, היום הגמר של המונדיאל, אין סיכוי שיהיה טיסה. עד כדי כך. כשאנחנו טסנו לפני שהתחיל המשחק. זה נראה לי, אם אני לא טועה, 3.5 או 4 שעות לרומא, אם אני לא זוכר, אם אני זוכר טוב. היינו בדרך, נחתנו, כשהיה דקה, נראה לי, 70, משהו, 80, משהו כזה. אתה יודע, בדרך, אתה יודע כבר שאנחנו מעל רומא. אתה יודע מה קרה לאנשים? כולם פותחים את הטלפונים, צועקים על הדיילים, דיילות. נו, מה קורה? למה אין אינטרנט? רוצים לדעת כמה כמה. דלוקים, אחי, אש, אין באורות. מה, כמה כמה? היה שם אחד, אצלו התחבר כנראה ראשון. בולה, 2-0, זה, ארגנטינה, 2-0, התחיל לצרוח. כולו באורות. אני אומר, השם יתברך רוצה לראות את הלב שלך אם אתה גם באורות. ריבונו של עולם, תזכה אותי לעשות חסד שאני אזכה לשטוף את הכלים לשבת קודש. אני זה שישלחו אותי לקנות הלחמניות לשבת. אני, לא אח שלי. למה? אומר דוד המלך, מה יקר חסדך אלוהים. למה דוד המלך אומר שחסד זה יקר? הוא אומר, מה יקר חסדך אלוהים. חסד זה דבר כל כך יקר, למה? אומר רשי בגמרא במסכת סוכה. אומר רשי, כי חסד רק את מי שהשם אוהב ומזכה אותו לעשות. אתה מבין אחי? רק אם השם אוהב אותך, אתה תזכה לעשות חסד. תזכי לעשות חסד עם הילדים, עם בעלך. אומר האור החיים הקדוש, אם לבבו של האדם מתאווה וחושק בהשם ובעבודתו, מתי אני אקום בבוקר להתפלל, יאללה. הלוואי, אני אלך יותר צנועה. זה החשקים שלך, אחי? ראיתם אדם לא עליכם, שלא תדעו מצרות. נכנס למועדון, איך הוא מתדלק לפני כן, 12 בלילה, כולו באורות. מה זה אורות? הוא מתדלק לפני. הוא מתחיל לרקוד, עוד הוא הגיע למקום בכלל. אומר השם, אני רוצה לראות אותך ככה בשיעור תורה. כולך ככה. שרים, תשיר. איזה טוב השם, איזה טוב. אתה סתלבט על בורא העולם. איפה האורות הכי של ליגת האלופות? איפה? ראית איך אתה אוכל שעבר מהם צ'יפס? טק, טק. רבנו, יש עוד פיתות? עוד פיתות, נגמר לנו. כולו באורות, אחי.
אומר אור החיים, אם לבבו של האדם מתאווה וחושק בהשם ובמצוותיו, שימו לב לפצצה הבאה. הנה זה סימן כי השם אוהבו. איך תדע אם השם אוהב אותך? הלב שלך מה רוצה? אם הלב שלך רוצה את השם, השם אוהב אותך. זה ידיעה ברורה שהשם אוהב אותך. אם באתם היום לשיעור תורה, תדעו לכם, זה ידיעה ברורה שהשם אוהב אתכם. ולכן רבותיי אהוביי, אנחנו אומרים, שלמה המלך אומר, כמה עם הפנים לפנים כן לב האדם, מה פירוש? אם אדם מסתכל ככה על המים, פעם זה היה בבועה שלו, מה הוא רואה? את הפנים שלו, נכון? היום אתה מסתכל, את מסתכלת על מראה. כמה עם הפנים לפנים, כמו שהפנים שלך נראות, ככה מה המים מראות לך, נכון? המים מראה לך. אומר שלמה המלך, כך לב האדם לאדם. וכך גם אומר אור החיים הקדוש בינך לבין השם. אם אתה מרגיש רצון להתקרב לשם, תדע לך שהשם מה רוצה? להתקרב אליך. לכן, יש לנו דין של הגעלת כלים. פסח, נכון? את רוצה להכשיר כלי. נכון? רוצים להכשיר כלים. איך מכשירים כלי? יש לנו כלל, כבולעו, כך פולטו. איך שהכלי בלה, כך מפליטים את האיסור. היה חמץ בסיר, סיר שעשית בו ספגטי. עכשיו את רוצה להכשיר אותו לפסח. מה את עושה? איך את מכשירה אותו? או לוקחת אותו, כמו שהוא בלה, שמה אותו ככה, ממלא מים, שמה אותו ככה על הגז, ממלא מים עד הסוף, עד שהיא בעבעה, גם על הידיות מרן השולחן אורך כותב, והכל, גם המכסה, הכל, יופי. או לוקחת אותו, מכניסה אותו בסיר שהוא נמצא על הגז, בתוך ככה שהסיר הוא גדול, והסיר הזה קטן יותר, נכניסה אותו בפנים, זה נקרא כבולעו כך, פולטו. עכשיו נשאל אתכם שאלה. בא בן אדם, הנה יום חול היום, מחר, עשה על האש. שיפוט, מכירים את השיפודים ברזל? עשה על האש. הוא עשה על האש פיטה. איך הוא עכשיו מפליט את הפיטה הזאת מתוך השיפוד? מה הוא צריך לעשות כדי להכשיר את השיפוד? הוא יכול לשים את זה בגעלה? כבולעו, כך פולטו. כך נפסק להלכה, למרות שיש מקלים בזה, אבל הלכה. איך שהוא בלה? אם זה חמץ, חמץ יחשב איסור בפסח, אז אנחנו מחמירים וצריכים להחמיר עכשיו, כמו שהוא בלה, ככה הוא פולט. עד כאן אתם איתי? אומר האדמו"ר מסוכות שוב, אדם שבלה עבירות, הנשמה שלך בעוונות הרבים, ראית דברים לא טובים, עשית דברים לא טובים, דיברת לשון הרע, הסתכלת בדברים לא טובים, עשית מעשים לא טובים פעם, עשינו בעוונות הרבים, שוגג, במזיד, באונס, ברצון. חזרנו בתשובה. אומר האדמו"ר מסוכות שוב, איך אתה מפליט את העוונות של הכתמים על הנשמה? איך? אתה רוצה לנקות? אומר הרב, כבולו, כך פולטו. עבירות שעשית, כאילו, אתה יודע, בשנתי. עשית איזו עבירה ככה על הדרך, בלי אורות, בלי זה. איך אתה מוציא אותם? גם אם באת לשיעור תורה והיית קצת ישנון, הוצאת את זה. אבל עבירות שעשית בדלקה, אחי, אתה לא יכול להוציא את זה בלי דלקה. אם אתה לא דלוק על השם, אתה לא תוציא את זה. ואז כל פעם זה יושב לך פה, יושב לך פה. את מגיעה לשיעור, תגיד לי, הרב, איחרתי 10 דקות, הרב דיבר 10 דקות ראשונות, מה הוא דיבר? מה הוא דיבר? קלטת אותו, קלטת אותו? מה יש לך? כולי רצונות לדעת מה היה בשיעור. אופה. אתה עכשיו מנקה, מצחצח את הנשמה שלך מכל לכלוך. לכן דוד המלך אמר בתהילים, אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. מה הוא ביקש? שיבתי בבית אדוני כל ימי חיי. אומר דוד המלך, אני רוצה כל החיים להיות בבית מדרש. לחזות בנועם אדוני, הוא לבקר בהיכלו. רבותינו במקום אומרים, רגע, רגע, יש פה שאלה, יש פה סתירה. דוד המלך מבקש כל החיים שלו לשבת בבית מדרש. אבל הוא אומר אחר כך לבקר בהיכלו. לבקר מה זה? הרבה פעמים או פעם ב? לבקר. זה פעם ב או כל יום? פעם ב, לבקר. אתה אומר, שיבתי בבית אדוני כל ימי חיי, כל החיים פה. ואז מה אתה אומר? לבקר בהיכלו. מה זה? מה דוד המלך אומר, רבותיי? תקשיבו טוב. אדם בא לספארי פעם ראשונה. רואה טיגריס, מה קורה לו? פעם ראשונה. יואו! בטוחו, איזה יפה, איזה יופי, נכון? רואה ינשוף פעם ראשונה, מה קורה לו? יואו, זה עיניים, בואו, הוא קורא לאשתו, לילדים, תראו מה, כולו באורות. עובר לידו, זה שמאכיל את החיות 4 שנים בספארי. מה הוא חושב? שהוא נפל על הראש זה פה, נכון? למה? זה בספארי, רואה אותם כבר 4 שנים. וזה פעם ראשונה רואה אותם. אומר דוד המלך, שיבתי בבית אדוני כל ימיך, אני רוצה כל החיים להיותי בתורה הקדושה. אבל להרגיש כאילו ביקרתי פעם ראשונה באורות. לא כל החיים שנתי, את התרגלת לכיסוי ראש, אין לך התלהבות מזה בכלל.
אתה שומר שבת כבר 20 שנה, 10 שנים, 3 שנים, אתה כבר לא מתלהב מזה. נכנס לישיבה, חצי שנה, כולו היה באורות, אחרי חצי שנה מה אומר לך? שמע, הרב, לא יודע, יש פה קשיים. אתה בכלל מעריך איפה אתה נמצא? הרב, שמע, נראה לי אני אצא מהישיבה, אין לי תכלית, הוא אומר לי. מי? אתה מחזיק את העולם, אתה מבין את זה בכלל? רק מה קורה? דוד המלך אומר, כשבן אדם שיפתי בבית אדוני כל ימי חיי, אז מה קורה לו? אל תשליחני לעת. הוא נהיה זקן, אחי. הוא מגיע כאילו, הוא צעיר, אבל הוא נהיה זקן. כבר כן לא קרה, רבה מגיע. אשר יושב את דרך, מודיע לי חסנה, שם שקרה. הוא מברך ברכת המזון, אחי. איך הוא מברך אותה בעוונות הרבים? אז אני תנבן כולם דור, וכן יחס, וכן יחס, תלך בזר, כאילו יחס דור ודור. הוא נהיה, אתה יודע, מנחית מטוסים תוך כדי ברכת המזון. איפה הברכות מזון הראשונות? כולו באורות, היא נמצאת היא ככה עם הסידור, כולה ככה, מתנדנדת, נר השם נשמט. ראיתם את הנר, כל הזמן הוא זז. צ'אק. אנחנו עושים בדיקת חמץ, נכון? מה צריך לבדוק? מה לחפש? חמץ. בסוף מה עושים לו? שורפים אותו. איפה יצר המפריע לי להתקרב עוד? איפה יצר המציק לי להתקרב עוד? וכשלבן אדם יש כיסופים ורצונות, חבר'ה, אומר אור החיים הקדוש, השם יתאהב בו. זה העיקר שהשם מחפש ביהודי. זה לא אני אומר את זה. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין. מה העיקר שהשם מחפש בלב של היהודי? מה העיקר שהוא מחפש בו? אומר הרב, החשק שיש לו בלב, זה מה שמחפש השם יתברך. הנה עיקר האדם הוא החשק שבלב, שבו הוא יתרונו על המלאכים. אתה רוצה להיות יותר גדול ממלאך? חשק. השם זכה אותי לשמור את הברית עד החתונה. זכה אותי להתחתן עם הבעל שלי בחתונה נפרדת. אופה. בעולם זכה אותי לעבור שבת אחת עם בעלי בלי מריבות, שאני לא יכעס. שיום שישי אני אכין אוכל לכבוד שבת, שאני עכשיו אעשה ניקיונות לפסח עם חיוך, לא עם כעסים. לא עם כעסים, כי כעס זה חמץ. זה מנפח. זה החמץ. בורא עולם זכה אותי, אומר רבי צדוק, עיקר האדם הוא החשק שבתוך הלב, שבו הוא יתרונו על המלאכים, אתה עוקף את גבריאל המלאך. תשמעו למילים. ובעולם הזה רחמנא ליבא בעי, השם רוצה את הלב. ומעלה את האדם כפי החשק שבלב. מה יש לך בלב? זה המעלה שלך. יכול להיות אדם בישיבה, בכולל, והלב שלו תן לי לעוף מפה. ואדם נמצא בחוף ים שחק כדורגל, והלב שלו הלוואי הייתי לומד תורה. מי יותר גדול השם עכשיו? הלב של הבן אדם. השם מסתכל לך בתוך הלב, מה את רוצה? הלוואי הייתי צנועה, בורא עולם, איך אני הולכת ככה? מה לתמונות? למה אני עושה ככה? נשבר לה הלב. השם מסתכל בתוך הלב שלו, אומר זאת הזיקה. השם כוסף אלייך, רוצה שתלכי בצניעות. ויכול להיות אחת צנועה, וכולם, זה מפריע לי הכיסוי, זה מציק זה, הכיסוי הזה, חם לי עם הזכבות האלף. אומר השם, הלב שלך, מה רוצה? אתם יודעות, בנות, דרך אגב, כשהקדוש ברוך הוא ביקש מעם ישראל לתת תרומה למשכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז כל העם ישראל הביאו כל מיני דברים. יש כאלה שהביאו כלים, יש כאלה הביאו כסף, יש כאלה זהב. מה בנות ישראל הביאו? מה? לא תכשיטים? מראות. מה הכי הכי יקר לאישה? לא התכשיטים, המראה. המראה, למה? עם המראה, אישה מתייפה. וכתוב בגמרא, אין אישה אלא ליופי. אישה, הדבר הכי חזק אצלה, בנשמה, בנפש, זה יופי. איך היא נהיית יפה? מסתכלת במראה, מתאפרת, מתארגנת, נכון? כמה זמן אישה מתארגנת לאירוע? 20 דקות. כן? אמיתי. אז את יוצאת מהכלל כנראה. נורמל של אישה, כמה זמן התארגנת, רבותיי? שעה וחצי? זה עוד לא התחתנת, אחי, חכה. תגיד לי, אחי, שעה וחצי מול מראה, התאפרה, סדרה, כל פיפס בפנים. סדרת הכיסוי, לא יודע מה, עם רווקה, עשתה קוקו, הכל, לא יודע מה. אתה יורד עם אשתך במעלית. במעלית יש מראה. האם אשתך מסתכלת במראה, כן או לא? היא נדבקת למראה, המראה שואבת אותה. כאילו, בואי, הסתכלי עליי. המראה קוראת לה. ירדת איתה, אתם בלובי של הבניין. יש המראה על הקיר. מסתכלת או לא? יופי. נכנסת לאוטו, אתה כבר מיואש מהמראות. אשתך מורידה את הזה של המראה למעלה או לא? ואז היא גם התווכחת עם עצמה, לא מאמינה, גבה לא סימטרית עם השנייה, ואתה אוכל כבר פצצו באחת, נגיחה, כמובן לא חס שלום, כן?
אבל כאילו, די, את נראית בסדר. עד שהצלחת להוציא אותה מהאוטו, כי הגעתם כבר לאולם, סגרת את האוטו, אתה נושם לרווחה, אתה אומר, סיימתי עם המראות, נגמר. אתה מתחיל להתקדם לכיוון האולם, אתה מדבר איתה, כמה לשים מהמעטפה. אני חושב לשים להם 500, מה את חושבת אשתי? אתה מסתכל ימין, אתה לא רואה אותה. אתה מסתכל אחורה, אתה רואה אותה מחוץ לאוטו במראה בחוץ. אתה אומר, תשמע, אין תקנה. הדבר הכי יקר לאישה זה מראה. בנות ישראל באו למשה רבנו, אמרו לו, משה, קח את המראות. משה הסתכל על המראה, אמר, מה? קחו את זה מיד מפה, אני לא מקבל את זה. למה? שמראות הללו עשויות ליצר הרע. למה? אישה לוקחת מראה מתייפה, אם היא לא עושה את זה במשהו נורמלי, לא עושה את זה גס, עושה את משהו שמושך. רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה, אומר שלמה המלך. יכולה לפגוע במלא גברים, חזה שלום. והשם נתן לה יופי, לא שהיא תפגע חזה שלום בגברים, שתהיה יפה לבעלה. אז אומר משה רבנו, קחו את המראות האלה, יצר הרע, את מסתכלת בזה כל המתייפה, קחי את זה מפה. השם התברך בא אליו, ומה אמר לו? משה, קבל מראות הללו מנשות ישראל. למה? שחביבין עליי מן הכל. הכי יקר לי במקדש, זה המראות. כמה עולם הרע, אנשים פה הביאו יעלומים, זהב, דניינים, מה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע למה. תשמעו למה. כשבנות ישראל היו במצרים, אז הם היו עובדות עם המצרים. מה היו עושות בנות ישראל כשהיה להם מראה? מסתכלות במראה, מכערות את עצמם לפני שהן הולכות לעבוד עם המצרים הגויים, שמה קצת חול על הפנים, מציירת לעצמה שפם, פעלו לה בצד ימין פה בסנטר, ויוצאת לעבודה. המצרי אומר, איך, לא מסתכל. מישהו אמר לי, היום הרב זה הפוך. אמרתי לו, מה זה הפוך? יוצאת הכי יפה בעולם. אני חוזר לבית, עם חכה לי עם הפיג'אמה עם הדגים, עם הפונפון של הטבח. וכל הפרצוף הפקת אפייה, ומחכה לי מפח, כך, הגעת בזמן. אני הרב, אמרתי לו, תשמע, בחוץ, אישה צריכה להרגיש טוב עם עצמה. היא לא צריכה להיות מכוערת, חס ושלום. אישה יכולה להיות, להיכנס לדיכאון מדבר כזה. זה נורמלית. בבית היא צריכה להיות נכון, יותר יפה מבחוץ. זה נכון. לבעלה. היופי שלה זה לבעלה. שימו לב טוב. אבל, כשבנות ישראל ועם ישראל הוא במצרים, מה עשו להם כל אישה שהביאה ילדים לעולם? מה עשו לילדים שלה, תינוקות? או למים, או שפרו שחט אותם, השם ישמור ויציל. הגברים כבר נכנסו לייאוש, אמרו, עזוב, אנחנו לא מביאים יותר ילדים. די, אנחנו מביאים ילדים, זורקים אותם להם למים. איזה צער. ישנו איפה? ביער. אמרו, נפתח פה אוהל, נשען, אין לנו מה לחזור הביתה. עזוב אותי, נשארו שם. הבנות ישראל מה אמרו? אוי ואבוי, אוי ואבוי. מה זה, לא נביא ילדים לעולם? עם ישראל ייקחת חס ושלום. לא ילדים. מה עשו בנות ישראל? לקחו את המראות הללו שנתנו למשה, הסתכלו במראה והתגנדרו לכבוד בעליהן. התייפו. לא יודע מה עשה מואז. יצאו אותם בנות, ניקח אישה אחת שיצאה, התגנדרה לכבוד בעלה, ויצאה לכיוון הנהר. העגלה עם שני סירים, ריקים. סיר אחד הכניסה לתוך הנהר, הוציאה מים, שמה על העגלה. סיר שני, כך חז"ל מספרים. הכניסה לתוך הנהר ואמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה להכין דג לבעלי. זמן לי איזה דג על הכיפק, איזה דניס, איזה סלומון, משהו. ובורא עולם היה מזמן לה לשם דגים. היא מרימה דגים. שמה על העגלה, הולכת לכיוון היער. רואה את האוהל של בעלה? איזה רחוב זה? כן, זה הרחוב של בעלי. טוק טוק, מי זאת? אשתך? מה אתה עושה פה? באתי להביא לבעלי לאכול, לא אכלת. יואה, איזה צדיקה. היא נכנסת פנימה, חממת לו את המים, שוטפת לו את הפנים, את הידיים, מכינה לו את הדניס, שמה, אתה יודע, בצד איזה לימון, היא מטריה, הלאה, הוא מבסוט. אחרי שהוא אוכל, וליבו ככה, ככה מתרחב, מה הייתה עושה אותה אישה? ככה כתוב בחז"ל. לוקחת את המראה, אתה יודע, מוציאה אותה, אתה שם, מה שמלה שם, מהכיס, מראה, ואז אומרת לבעלה, נצמדת לבעלה, ואז אומרת לו, בעלי, סלפי, סלפי. איך אשתך? תראה, איך העיניים? איך זה? איך סרטטתי? ואז היא גורמת לבעלה סוף סוף להסתכל על היופי שלה. מקיימת איתו את המצווה ומביאה לעולם כמה בלידה אחת אישה הייתה יולדת במצרים, המינימום? 6 ילדים. איפה הם היו יולדות? לא בבית. כי בבית המצרים היו שולחים אותם לנהר. הם היו יולדות ביער, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך, אימך, שמה חיבלה? ילדתך.
הם היו יולדות שם בעצים ביער. אומר בורא עולם למשה, בזכות המראות הללו צבאות של יהודים הגיעו לעולם. כשעם ישראל הגברים התייאשו, הבנות לא התייאשו. היה להם כיסופים שעם ישראל יגדל, יפרח, יתעלה. לכן קבל את המראות הללו שחביבים נעלי מן הכל. למה? הלב מה אומר? מה הלב שלך רוצה, אחי? מה הלב שלך דורש? לכן אומר רבי צדוק, אומר הרב, כי בדרך שהאדם רוצה ללך מצד הרצון שלו פועל אפילו כל חמדות עולם הזה. אתה יכול להשיג מה שאתה רוצה על ידי הלב הזה, של החשקים. אלא אם כן יהיה דבר שמעכב במשפט שלא מגיע לו ומונעים ממנו מהשם. זאת אומרת, רק אם משהו בורא עולם אומר שם בשמיים, רגע, את זה אל תיתנו לו. אבל הוא חושק, הוא מושך, אתה מושך את זה אליך? אומר השם, לא, את זה אל תיתנו לו. רק אם השם מתערב הוא יכול לא לתת לך. אבל אם הלב שלך רוצה משהו, אתה יכול להשיג את זה. ממה? מדרך מה? מהחשקים. לכן רבותיי, שימו לב טוב. אומר רבי ברוך מאיר ז'יבוש, זה דבר חזק ביותר. כתוב בפסוק פסח. הוא פסח השם על הפתח. מה הפשט של הפסוק, חבר'ה? תכף פסח. מה כתוב בפסוק? הוא פסח השם על הפתח. על מה השם פסח? איזה פתח? יפה מאוד, על הבתים. עם ישראל שמו דם במשקופים, במשקוף ובמזוזות. מזוזות זה בצדדים, משקוף זה למעלה. בא השם, פסח על הפתח, נכון? זה הפשטות של הפסוק. הנכד של בעל שם טוב, שקוראים לו רבי ברוך מבז'יבוש, אומר חידוש מאוד גדול. מה החידוש? בואו תבינו מה זה פסח, רבותיי. איזה חג אנחנו הולכים להיכנס עוד מעט. אומר רבי ברוך, תדע לך שיש כלל בעולם. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם. אתה חייב להתחיל, אם לא, אני לא בא. שובו אליי, מה המשך? ואשובה עליכם. תבוא אליי, אני בא אליך. אדוני ציל לך על יד ימיניך. מה פירוש? היד, הצל לא זז עד שהיד זז. אתם רואים את הצל? אם אני לא מזיז את היד, הצל לא זז. הצל זז אחרי היד. אומר בורא עולם, אני הצל שלך. אתה זז, אני זז. אתה לא זז, אני לא זז. אבל, אומר רבי ברוך ממז'יבוש, זה בסתם ימים במשך השנה. בפסח, שימו לב לפסוק, הוא פסח השם על הפתח. על מה השם פסח? לא רק על הפתח של הבתים. הוא גם פסח ברוחניות על הפתח של חודו של מחט. הוא אמר לנו, בניי, בנותיי, אתם בממתת שערי תומה. אני מוכן להוציא אתכם, רק תרימו יד. אני מוותר גם על הפתח, תרים לי יד שאתה רוצה לצאת. תעשה מה שידך מגעת. אתם יודעים, כתוב, אדם שבודק חמץ. הגעת לרכב, ניקית את הרכב, נכון? באת לבדיקה של הזה, ניקית את הרכב. אתה פתאום קולט שיש לך, אתה יודע, בין הפלסטיקים שם, באמצע, אתה יודע, איפה האמבריקס הזה שם. אתה רואה איזה חתיכה קטנה, קטנה, גרגירים כאלה, שנראים לך חמץ. אתה מנסה עם השואב, לא שואב. זה לא מגיע. זה קטן שם. ניסית עם פינצטה, לא מגיע. אין לך דרך להוציא את זה. מה אתה עושה? אתה רואה חמץ מול העיניים. מה אתה עושה? מה? חזק וברוך. אומרת הגמרא, מנקה עד איפה שאיכן שידו מגעת, עד איכן שידו מגעת. אני לא מגיע יותר. את השאר מבטלו בליבו. מה זה כוח של הלב? את רק רוצה משהו. אומר השם, אני פוסח על הפתח. תרים לי רק את היד. רק תרים את היד. אני אשאל אתכם עוד שאלה, נשים יקרות. בעיקר זה נשים בדרך כלל. אולי גם גברים. את יוצאת עם הבנים שלך, עם הילדים, עם המשפחה, לטיול של 4 שעות. אתה יוצא עם הילדים שלך, משפחה, 4-5 שעות נסיעה, טיול. את מסדרת בתיק קצת שתייה, אוכל, חטיפים, פירות? בטח. אתה מסדר משהו, איזה שתייה, משהו לדרך, איזה אוכל, משהו, סנדוויצ'ים? לא. אתה מסדר פירות, מסדר חטיפים, נכון? יופי. מה קורה אם אתה נוסע לאיזה יומיים לצימר? אתה מסדר איזה תיק? מסדר. מה קורה אם אתה נוסע לחול לשבוע? מסדר מזוודות? מסדר. מה קורה אם אתה יוצא ממצרים ל-40 שנה במדבר? אתה מסדר משהו או לא מסדר? לא. או מסדר או לא מסדר? עם ישראל יוצאים ממצרים בלי לסדר כלום. איך יכול להיות? אומרים עם ישראל, יש מי שיסדר לנו את הכל. מי שאמר והיה העולם. הוא יסדר לי את החיים. הוא יסדר לי את הפרנסה. הוא יסדר לי את הזיווג. הוא יסדר לי את הבגדים. הוא יסדר לי את הכל. אני ההשתדלות שלי לצאת אחריו. לכן זה נקרא ליל הסדר. איזה ליל הסדר? עם ישראל עשו בלי שום סדר. נכון, כי את הסדר השם עושה, לא אתה. זה לילה של בורא עולם, לא שלך. זה לילה שהשם מזמין אותך, זה כתוב גם בהלכה. השם מזמין אותך לשרוד אצלו בשולחן. לכן השם אומר, אני רוצה שתרגיש מלך. על מה יש לך להתעקם? על מה יש לך להתלונן? אתה צריך להרגיש מלך. לפני חודש,
נסענו, הארגון שלי, נסענו לבית חולים. לפני פורים, שבוע לפני פורים. אמרנו, נלך לשמח ילדים שלא יכולים לעשות פורים. נמצאים בתוך בית חולים. סיפרתי את זה. אבל תקשיבו לי משהו, משהו שאי אפשר להבין. הגענו לשם, הבאנו 1,000 שקיות, כל שקית, הפתעה, 20 שקל. כמה זה 1,000 כפול 20 מהר? 20,000, יפה מאוד. באנו עם בובות, עוד בובות, איזה כל בובה, איזה 60, גדולות, יפות, עם חולצה. החלמה מהירה, חג שמח, פורים שמח, מרוס ניר, זה השם של הארגון. הגענו לשם, אני אומר לך, אנשים, הבחורים שלי, קבוצה, בנות קבוצה, עם איך זה נקרא של הסופר? עגלות. עגלות, והכל מלא. באתי לשם כבר חיכו כבר חבר'ה וזה, שנתחיל. בא לי בחור אחד, אומר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, שמע, הרב, אני עובר ככה, ונמאס לי, ולמה ככה, והשם עשה לי ככה. אמרתי לו, תקשיב, נשמה. בוא נסיים את היום הקדוש הזה, את המצוות, ואז אני אדבר איתך מה שאתה רוצה. אבל בוא נתחיל, אתה יודע, בחיובי. אמר לי, אין בעיה, בסדר. תקשיבו, אני מספר לכם. זה היה שם עוד איזה אחד, שניים, אבל זה העיקרי הבחור הזה. אנחנו עוד לא נכנסים לאיכילו בתל אביב, עוד לא נכנסים, יוצאת אמא עם כיסוי ראש, רואה אותי כמעט בוכה. מה קרה? יושב לה בעגל הילד, עוד לא בן שנתיים, אני חושב זה היה, מוצץ, וחיתול קשור לה למוצץ, קשור לילד. בבקשה, תברך את הבן שלי, כבוד הרב. מה קרה? היא מתקשרת לבעלה, אתה לא מבין, אני יוצאת בית החולים, מה קרה? היא אומרת לי, הילד עכשיו עבר את הטיפול הראשון, לא עליכם, לא על המפחד מישראל, של המחלה הארורה. ילד עוד שנתיים. אתה רואה את הילד, אני לא האמנתי למראה עיניי, כזה קטן. בירכתי אותו, עוד לא נכנסתי, זה כבר הבום הראשון שחטפתי. נכנסתי פנימה, עם כל החבר'ה. הייתה שם איזו אישה שראתה אותנו, תודה רב, אתם עוזרים לנו, הילד וזה, הילד שלה לא יודע בדיוק מה עזרנו לו. נכנסנו את הפנימה, ואז רצינו לראות את הילד. לא ידענו שבכלל שמה. פעם ביקשה עזרה, וזהו. נכנסנו, הילד שלה שכב, בן 7, שוכב עם שמיכה פה, סגורה. ואז אני שואל אותה, מה יש לילד? הכל בסדר? היא מתחילה לבכות. והיא מספרת שהילד שלה קטוע הרגל, בן 7. והרופאים נלחמים לו על הרגל השנייה עכשיו. להשאיר לו רגל אחת. אני אומר לכם, לא אכלתי לעמוד מולה. היה שם כל ילד, זה היה סיפור, כל אמא, כל אבא, זה סיפור קורע לב. אתה רגע לפני פורים ששם כתוב, ומי שנכנס אדר מרבין במה? בשמחה, ואתה רואה אנשים יושבים שם, מסכנים, אבל גיבורים, נלחמים. אני אקצר לכם את הכל, הגענו לשניידר בפתח תקווה. לא בהתחלה היה סיפור להיכנס, אני מקצר לכם את הסיפור, נכנסנו למחלקה הקשה שם של הילדים החולים. ילדים, אתה לא מאמין שאתה רואה אותם, קטנים קטנים. ואמרו לנו, אתם לא יכולים להיכנס לפה, תעמדו בתחילת המחלקה, יבואו ההורים שלהם, ייקחו את המתנות ויכנסו, יסמכו את הילדים. אתם אל תיכנסו, למה? המערכת החיסונית של הילדים ברצפה. אם הילדים חס ושלום ידבקו באיזשהו נגיף, באיזשהו וירוס, הם יכולים למות. אמרנו, אין בעיה, חיכינו בכניסה של המחלקה, יצאו אלינו הורים, הכל, פתאום יוצא איזה בחור, לא זוכר בן כמה הוא אפילו, ילד, נער, 16, 17, לא יודע. כולו קרחת, עם העמות הזה, כולו עירוי ומכשירים, והוא יוצא איתו ככה, בא אלינו, חיבק אותנו, הצטלמנו איתו. אני אומר לכם, יום מפחיד, מפחיד ומרגש. ואז נכנסנו למעלית, אמרנו, טוב, סיימנו עם כל המחלקות, נלך הביתה. זהו. נכנסנו למעלית, פתאום איזו אישה, טרח, קופץ למעלית, עוצרת אותנו. המעלית נסגרת, שם את היד. הייתי במעלית, התחלקנו לכמה קבוצות, לא יכולנו להיכנס במעלית אחת, היינו הרבה אנשים. הייתה שם אשתי והיה כמה אנשים איתנו. אז היא אומרת, בבקשה, כבוד הרב, תבוא תברך את הבת שלי, בבקשה, כבוד הרב, תברך, תבקשה, בבקשה. אמרתי לה, גברת, אנחנו רוצים להיכנס, לא נותנים לנו, זה מקום מסוכן לילדים, אנחנו לא רוצים חס ושלום לפגוע באיזה ילד פה. היא אומרת לי, מה פתאום, אל תדאג, אני מכניסה את כולכם, הרב פירר, ככה היא אומרת לי, הרב פירר, היא בסערת רגשות, הרב פירר אמר לי, שהיום צריך לבוא לפה רב, הוא יברך את הבת שלך. זה רק אתה. היה כבר 8 בערב. היא אמרה את זה בתמימות. אמרתי לה, טוב, אבל את בטוחה שיכניס אותו? אני אומרת, כן, תבוא אחריי. אני אומר לך, אנחנו נכנסים כולם עם עגלות, עניינים, לא מדברים איתנו. פתאום לא אומרים לנו כלום. היא ממשיכה ללכת והיא מדברת, היא מדברת איתנו, והיא ככה באורות כזה, ואנחנו אחריה. נכנסנו לחדר, ילדה בת 7.5, שבהתחלה חשבתי זה בן בכלל, בהתחלה, באבונותיי. קרחת, בקושי זזה, רק להסתובב אלינו. ואמא שלה נכנסת עם שמחה כזאת, הנה, הרב הגיע, הוא יברך אותך, הנה, תראי. עכשיו, היא לא מכירה אותי בכלל, סתם, אתה יודע, ראתה מישהו. אמרו לה, יש פה רב. היא לא יודעת מה מומי, לא מכירה. מהתמימות, תראה מה זה עם ישראל, איזה קדושים. בירכתי את הילדה, היה לה איזה 3 שמות. ואשתי יצאה משם בוכה. אז אמרתי לה, למה בכית?
טוב, המקום קורא הלב, את יכולה לבכות כל רגע. אז היא אומרת לי, כי הרופאה אמרה לה, נכון, את רואה שאף אחד לא מדבר איתכם, פתאום נכנסתם, פתאום זה, אף אחד לא דיבר איתכם. את רואה את האמא ככה, שרת כזה רגשות. אמרה לה, כן, כן, קרה משהו? אז היא אמרת לה שהרופאים אמרו לה, שזה עניין של כמה ימים, שעות, כאילו תיפרדי מהילדה. כי הרופאים כבר מה לעשות איתה. וברוך השם, היום קיבלנו הודעה שהילדה הזאת עדיין בריאה ושלמה, כאילו מה זה בריאה? היא חיה, היא עם אמא שלה, היא עם תרופות ומה שצריך, כאילו, אמרו שעות, אמרו. אבל יצאתי משם, מה אני רוצה לקחת מהסיפור הזה? כשיצאנו משם, יצאנו עם כל האנשים. התחבקנו, אמרנו לכולם ישר כוח על המצווה היום, על החסד. אותו בחור שבא אליי בכניסה. אמרתי לו, רבנו, בוא, יש לי זמן עכשיו, 2-3 דקות אני אהיה איתך בו. מה הוא אומר לי? הרב, הכל בסדר. אני בריא, אין שאלות. אמרתי לעצמי, תראה מה זה. היית צריך לבוא למקום כזה כדי להבין את זה. על מה יש לך לבכות, אחי? על מה יש לריב? על מה יש להתווכח? את בריאה, את שלמה, אז פה, בעלך לא עזר לך פה, באשתך ככה, בילד שלך ככה. זרום! דוד המלך עבר את כל האיסורים בעולם, עבר את הכל ואמר לקדוש ברוך הוא, אני חושק בך, כאייל תהרוג על אפיקי מים. כן, נפשי תהרוג אליך אל. כמו שאייל מחפש מים במדבר, צמא. אני צמא לך, צמאה לך נפשי, כמה לך בשרי. נמצא במדבר, מה אתה צמא לי? צמא למים? לא, צמא לך. זה החשק שיש לי. דוד המלך, זכותו תגן על כולנו, אמן. איזה איסורים, איזה דברים הוא עבר עם הילדים שלו. הבן שלו, השם ירחם, עבר גילוי עריות באונס על הבת של דוד, שני אחים, בן ובת, אמנון ותמר. הבן שלו, אבשלום, בן אחר, בא עליו, רצה לרצוח אותו. שאול מוציא עליו מבוקש. הבן שלו, אבשלום, לוקח לו 18 נשים. אתה יודע איזה דברים הוא עבר? הוא אף פעם לא בכה, הוא תמיד אמר, ריבונו של עולם. שיר למעלות אשא עיני, הוא שר שירים. הבן שלו רודף אחריו, מזמור לדוד בבורכו מבנה אבשלום. הוא רוקד ושר. מה אתה שר? הוא כל החיים שלו כיסופים לשם. הוא ידע דוד המלך. העולם הזה זה אפס אפסים שידברו עליי, שילחלכו עליי, שיקללו אותי, שירצו להרוג אותי. פה זה אפס אפסים, גברת, זה אפס אפסים, אחי. אם יש בעיה אמיתית, זה בן אדם שיש לו בעיה שם. שם זה בעיית הבעיות. שם כבר נגמר הסרט. פה זה חולף, עולם חולף. על מה יש להתקע? על מה יש לעשות פרצופים? תקדם, על מה יש להתלונן? תרוץ. אתה בריא עומד על הרגליים. תרדוף אחרי השם. אנשים במציאויות לא מציאויות, רדפו אחרי השם. אתם יודעים, סיפר לי יהודי לפני מעל שנתיים, יהודי יקר מאוד, קוראים לו הרב יוסף. הוא סיפר לי, תקשיבו טוב, מהפה שלא שמעתי את הסיפור. הוא, בעבר לא קראו לו הרב יוסף, קראו לו יוסי. לא היה אדם דתי, לא כלום. מה זה לא דתי? אוכל חזיר, דברים... השם ישמור ויציל, כאילו לא קשור לדת. יום אחד הוא מספר לי, אני נשוי, גר ברעננה, יש לי אישה, ילדים, ואני מקבל טלפון מאשתי, אני עובד בתל אביב, כך הוא מספר לי. אשתו אומרת לו, בעלי היקר יוסי, לפני שאתה מגיע לבית, שאתה יוצא מהעבודה, תקנה פיתות ותקנה בשר לבן, נאכל ביחד ארוחת ערב. מה זה בשר לבן? חזירונים. הוא יוצא, תקשיב מה הוא מספר לי. הוא אומר, אני מגיע לאיזה מקום גדול בתל אביב, ששם מוכרים בשר חזיר. כל מיני דברים. אני רואה תור של החיים, אני מכנה את האוטו, אני עומד בתור, כאילו, תור ארוך, לקנות חזיר. אני עוצר שנייה פה, סוגריים, שהסוגריים האלה הכי חשובות לסיפור הזה. כל מצווה שאנחנו מקיימים, כמעט, זה זכר ליציאת. הדיברה הראשונה, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ, מצרים, ציצית, זכר ליציאת מצרים, קידוש של שבת, זכר ליציאת מצרים, פסח, יציאת מצרים, סוכות, יציאת מצרים, תפילין, יציאת מצרים, הכל זה מצרים. למה השם כל הזמן מחזיר אותנו למצרים? מה העניין? תקשיבו לי טוב. סוגר סוגריים. הוא מספר לי, אני עומד בתור לקנות חזיר, ואז, כשאני עומד בתור, יש לי הרבה זמן לחשוב. עולה לי סיפור בראש, שאת הסיפור הזה אני מכיר מאותי ילד קטן, הוא אף פעם לא נגע בי, אף פעם לא הזיז אצלי איזה רגש, אבל פתאום כשאני עמדתי באותו מקום, זה שבר אותי. יצאתי מהטור, אמרתי לו, איזה סיפור? ואז הוא אמר לי ככה. סבא שלי, סבא של אותו יוסף, של הרב יוסף, היה בשואה. 5 שנים הוא שרד, רק תנסו להבין מה זה. 5 שנים של סבל, מכות.
אולי עשרות פעמים הוא עמד מול רצח, מול מוות, בשואה, מסתמה. עבר דברים קשים ביותר. אחים יקרים, ביום האחרון של המחנה ההשמדה, שהוא כבר רזה כמו מקל, הצליח לשרוד את החמש שנים. הנאצים מכנסים את כל היהודים למקום אחד. ואז הם אומרים להם, תקשיבו טוב, יהודים. בבקשה, המפקד עומד באמצע, כולם מסביבו, עיגול. כל היהודים בכל המחנה, עיגול מסביב למפקד, הנאצי. ואז המפקד הנאצי אומר להם, תקשיבו טוב. האמריקאים בדרך לפה, אנחנו צריכים לברוח. אנחנו עוד כמה דקות, אתם כבר לא תהיו פה. אנחנו פותחים עכשיו את השערים, עוד 2-3 דקות פותחים פה הכל, אתם בורחים. אתם ברי מזל. אתם הולכים להיות חופשיים, אתם לא תמותו. כך אומר להם הנאצי, המפקד. הם חשבו שעובדים עליהם, עזוב, מה זה, מי יעזור לנו עכשיו, יראו לנו בראש. אז המפקד הנאצי אמר להם, אבל, לפני שאתם יוצאים לחופשי, בואו אני אראה לכם איזה עם אתם, כך אומר להם. בואו אני אראה לכם איך אתם מתייחסים למצוות של מי שברא אתכם, של האלוקים שאתם אומרים שנתן לכם תורה ומצוות. בואו אני אראה לכם איך אתם מתייחסים למצוות האלה, ליהדות שלכם. ואז הוא קרא לאחד היהודים, אתה יודע, שמקיפים אותו, אתה, בואו תראו את הרב שלכם, הוא אומר להם, אתה, בוא לפה, בוא. דוחף אותו שם איזה קצין, מביא אותו למפקד באמצע, הוא מחזיק אותו מפה, כולו רזה. ואז הוא אומר לכל היהודים, תראו את הרבי שלכם, איך הוא מתייחס למצוות. מסתכל על כל היהודים בחיוך אכזרי, ואז אומר לו, תקשיב טוב, השערים כבר פתוחים. כל היהודים הולכים לצאת מפה היום לחופשי. גם לך יש הזדמנות לצאת חופשי. אבל זה בתנאי. הוא אומר לקצין נאצי בגרמנית משהו, הוא רץ מהר, חוזר, עם מזלג, מזלג. שהמזלג הזה נעוץ בחתיכה קטנה של בשר לבן. מה זה? חזיר. המפקד מחזיק את זה, אומר לו, תחזיק את זה רגע. אומר לו, מה? תחזיק. יש לך הזדמנות לצאת לחופשי. כמו כולם, אבל אתה יוצא בתנאי. אם אתה אוכל את החזיר, אתה חופשי. אם אתה לא אוכל, הוא שלף את הנשק, שם לו על הראש. אני אורה לך בראש, אתה מת. חבר'ה, תבינו את הסיטואציה. הוא שרד 5 שנים. הוא יכול לעשות עכשיו חשבון, שמע, עזוב, אני אוכל עכשיו את החזיר, אבל אני אצא, אני אעשה תשובה, אני אשמור שבתות הרבה, אני אלמד תורה, זה יחפר. יש כאלה, עושה, טוב, אני ארד לילד, אחרי זה מקווה, תיקון הכלל, הכל יהיה בסדר. תגיד לי, אתה עושה צחוק. נכנס פה למועדון, אני אחזור אחר כמחה, אני אבוא לתפילת שחרית, מהספר תורה, אני אקביע את הספר תורה. זה צחוקים פה, תגיד לי. רואים ואבוי למחשבות כאלה. אבל הוא אנוס. בא לו גוי עכשיו, תאכל, אומר לו. אם לא, אתה מת. ואנחנו יודעים שהגמרא אומרת, זה כתוב בהלכה ברמב״ם, שעל 3 עבירות כתוב עליהם בלבד, יהרג. איזה עבירות? שפיכות דמים. גילוי עריות ועבודה זרה. זאת אומרת, אם גוי בא לבן אדם עם נשק בראש, שתחווה לפסל עבודה זרה. תגיד שזה אלוקים. תן בראש כדור. אם לא, אתה מת, תהרוג אותי וזהו. בא גוי ליהודי חס ושלום בשבת, תעשן סיגריה. אם לא, אתה מת. מה הדין? הוא מעשן סיגריה, כי פיקוח נפש דוחה שבת. רק 3 עבירות יערק ובל יעבור. תמות ואל תעבור אותה. אתם איתי בסיפור או לא? עכשיו הוא מה מציע לו לאכול? חזיר, זה יערק ובל יעבור? תגידו לי אתם. לא, תאכל, צא החוצה, מה הבעיה? כותב הרמב״ם, כל 3 עבירות שכתוב עליהם יערק ובא לעבור בלבד, זה בסתם גוי שתופס יהודי. אבל אם גוי עושה את זה לעיני יהודים אחרים, או להשפיל את התורה ואת היהדות, לעיני אנשים אחרים, ליהודים אחרים, רשאי למסור את נפשו עבור כל מצווה, אפילו קלה שבקלות. הוא עומד עכשיו הבן אדם 5 שנים! בוא נה, אני אוכל, יוצא, הכל בסדר, נעקי. הכל יהיה טוב. חבר'ה, מה הוא עשה בסוף, אתם יודעים? אכל או לא אכל, בקיצור? קיבל כדור בראש? אכל או לא אכל? אכל. וואה, עליך. הוא אמר לקצין הנאצי, אני יהודי, לא אוכל. הוא אומר לו, אני יורה לך בראש. אתה יודע, בגרמנית כזה, רע. אני הורג אותך, תאכל את זה, תצא חופשי. הוא אומר לו, תהרוג אותי, אני יהודי, אני לא אוכל. ניסו לקחת אותו, להכניס אותו, הוא נלחם איתם. הוא ירה לו כדור בראש, היהודי הזה התבוסס בדמו. כל היהודים קיבלו חופש, ברחו. היהודי הזה נרצח על קידוש השם.
מספר לי הרב יוסף, אני עומד בתור לקנות חזיר, אני נזכר בסבא שלי הקדוש, סיפור שאני ילד קטן ידעתי אותו, אבל אף פעם הוא לא נגע לי בלב. אני נזכר שסבא שלי נרצח כדי לא לאכול חזיר, ואת אותו חזיר אני הולך לקנות בכסף שלי בארץ ישראל, איך יכול להיות? זה מה שאלה לו. איך סבא שלי היה מוכן למות כדי לא לקנות, לא לאכול, מה שאני הולך לקנות בכסף שלי, בארץ הקודש. יצאתי מהטור, ככה הוא מספר. אמרתי, אין מצב שאני קונה. או סבא שלי מטורף, או שאני מטורף. ואני יודע שסבא שלי היה חכם מאוד. אני חייב לחקור, לבדוק את הדבר הזה. תבינו הבן אדם, תבינו איפה הוא היה מונח אז. הוא נסע לרענן על הבית ולא קנה כלום. שאת אומרת לו, איפה החזירונים? סתם. אמר לה, כל הפלקסים חלב אוכלים הם. לאן, לא קונה. למה? סבא שלי. סיפר את כל הסיפור וכו', מה קרה? סיפר לה. אמר לה, שמי, זה נגע לי בלב. אחים יקרים, הוא חיפש רבנים שיענו לו על שאלות שיש לו קשות. מה הוא רואה? סמינר עם כמה רבנים שמוכנים לשמוע כל שאלה שלך לענות לך תשובה. אתם איתי? הוא אומר, בוא, נתראה מה זה, משמיים. הוא הלך לסמינר, כמה אנשים היו שם? אם אני זוכר נכון שכך הוא אמר לי, 5 אנשים, הוא ועוד 4. הוא יושב בסמינר, כאילו שיעור תורה, 5 אנשים. רבנים, והם מפציצים בשאלות. הוא אומר, אני באתי עם שאלות קשות. מי אמר שהיהדות זה אמת? מי אמר שאלוקים נתן תורה? מה אלוקים ירד להם? מי אמר שהוא דיבר עם עם ישראל? מה זה הדברים? איפה הבאתם את זה? והם עונים לו. פום, יורים עליו. והוא אומר, רגע, אבל ככה בשואה, בום, יורים עליו. פסוקים, מרים לו. הוא אומר, שמע, כל שאלה מיישבים את הדעת. מיישבים את הדעת. קמתי. אמרתי להם, תגידו, אתם עושים את זה עוד? הם אמרו לו, עכשיו זה פעם ראשונה שהתחלנו, אנחנו רוצים לעשות איזה ארגון של חזרה בתשובה. אמר להם, אז תקשיבו טוב. מהיום אני מקים את הארגון הזה. אני אקרא לו ערכים ואני המנכ״ל, הרב יוסף אליס. הקים את ארגון ערכים. שתי תובנות יש מהסיפור הזה. יש מלא, אבל 2 חזקות. אחים יקרים, בורא עולם כל הזמן מזכיר לנו זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, זכר... אתה אומר, מה זה כל המצוות? מה הקשר ליציאת מצרים? אומר בורא עולם, אולי יום אחד תביני, אולי יום אחד תבין, שלעולם יש תקווה ליהודי, גם יהודים שהיו בממתת שערי תומה. אם תזכר בסיפור שלהם, תמיד תגיד, גם לי יש תקווה. הם היו גרועים מאיתנו, חבר'ה, לא היה להם ברית. והם הרימו את העיניים ואמרו, תציל אותנו. הוא הציל אותם. בלי ברית, בלי תפילין, בלי שבת, בלי כלום. אתה לא יותר טוב מהם? יש לך ברית? אתה בא לשיעור תורה? את באה, מתחזקת? את לא יותר טובה מהם? עושה מודה אני? הם לא עשו את זה. תרים את העיניים לשמיים, תגיד, בורא עולם, אני יותר טוב מהיהודים במצרים. אני יותר טוב מהם. למה אתה לא עוזר לי? תעזור לי. עזרת להם, תעזור גם לי. תובנה ראשונה, לכן השם אומר לך, תיזכר במצרים, תמיד יש לך תקווה. זה אחד. הדבר השני, חבר'ה, שהוא לא פחות חשוב. סבא של הרב אליס הצדיק, כשהוא לא אכל את החזיר, חבר'ה, תבינו מה זה, הוא עשה כביכול, איזושהי פעולה פשוטה של יהודי שיש לו אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. היא לא אמונה פשוטה, אמונה גדולה מאוד, אבל תמימה. ככה השם ציווה, אני מוכן למות בשביל הקדוש ברוך הוא. הוא לא חשבן, והוא לא ידע, שמהפעולה הזאת, אחים יקרים, יקום ארגון שקוראים לו ערכים, והארגון הזה יעשה מהפכה בארץ ישראל, ויחזיר רבבות רבבות בתשובה, בנים ובנות, ויעשה שלום בית, וישמח לבבות של עם ישראל, ויקרב אותם לאביהם שבשמיים. כל זה למי נזקף? למי זה נזקף? ליהודי אחד, שהיה מוכן למות עבור האלוהים. אחד. השם, זה מה שאתה מצווה, אני אחריך. אני לא מסדר כלום, אתה תסדר. אתה, ליל הסדר, אתה תעשה לי סדר בחיים. אני לא יודע כלום, אני אדם פשוט, אני אדם קטן, אתה תסדר לי את החיים. אתם תבקשו מהשם, אם במצרים עזרת להם, עשית להם ניסים, תעשה לי גם. מה אני שונה מהם? אני יותר טוב מהם. אני בא, שומר שבת, אני נלחמת, אני עם כיסוי ראש, אני בא לשיעור שמה חצאית, אני קם, קבל על עצמי ציצית. מה, אני לא יותר טוב מהם, בורא עולם, בוא, באמת. אל תפחדו להגיד את זה לקדוש ברוך הוא, הוא יודע את האמת. זה אבא שלנו. תגידו לו את זה. אבא, אני רוצה לצאת מהצערה שלי, למה אני קודם משחק עם הפלאפון? למה אני באימורים? למה אני רב עם אשתי? למה אני חס שלום מסתכל על דברים אחרים חוץ מאשתי? למה? מה, אתה לא יכול לעזור לי? תעשה אותי צדיק. מישהו אמר לי, הרב, יום שישי האחרון, ליל שבת,
אני יוצא מבית הכנסת, לפני שאני יוצא, בא לי בחור, אומר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך? עכשיו תבין, אני הולך לקידוש, אשתי, ילדים מחכים לי. יש לי עונג שבת אחר כך. אמרתי לו, תקשיב נשמה, אני ממש ממהר, אם תרצה, תבוא איתי, זרום איתי. זרום איתי בדרך. אתם יודעים, הוא אומר לי? עכשיו, הוא בא לדבר איתי, ועושה לי, הרב, אתה שומע? כל שם עושה ככה. אמרתי, שמע, הוא לא מצונן. גם לא קר, אחי. סדרות, חם היה באותו יום. עכשיו, הוא עוד לא אומר מילה. שומע רב? אמרתי, מה קורה פה? עכשיו, הבן שלי הקטן, אני לא רוצה שיפלוט איזה מילה, אתה מבין? לא. הוא אומר לי, הרב, אמרתי לו, מה? מה אני יכול לעזור לך? שומע? איזה מסכן, איזה מסכנים עם ישראל, השם יתברך, ירפא את כולנו, אמן. הוא אומר לי, הרב, אני רוצה להתאבד. בן אדם, ככה, ככה, אפילו, הרב, אני רוצה להתאבד. אני מסתכל, אני לא מאמין. בן כמה אתה? אני אומר לו. אז נראה לי, אם אני לא טועה, הוא היה בן 22 או 23, משהו כזה. מה זה? מה להתאבד? אדם בריא נראה. בריא שעושה קצת ככה. בסדר. אפשר לצאת מהכל, אחי. אבל נראה בריא. אמרתי לו, אתה רווק, נשוי? אומר לי, אני נשוי. אמרתי לו, הבנתי את הכל. סתם, סתם, חשב. אבל תבינו איפה בן אדם מונח. אתם מבינים איפה, איזה ילד, נער, 22, 3, נער! איפה הגעת? תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אמרתי לו, אתה מתעסק עם דברים רעים שגורמים לך לחמש דקות להיות פה, ואחרי החמש דקות, בממתת שערי תומה. אל תיגע בזה יותר. אמר לי הרב, כן, זה עושה לי רע בחיים. אל תיגע בזה יותר, תילחם בזה. תפוק את הראש בקיר, אל תיגע בזה. אבל הרב, איך אני אצא מזה? עם ישראל יצאו ממצרים. אתה לא תצא מזה? זכר ליציאת מצרים. אחים יקרים, יש לי פה שקית, כרגלי בקודש, רחובות, אני אוהב את רחובות. אנשים מתוקים, ערניים, כבולו כך בולטו, אש, אחי. אני, יש לי פה גם לגברים וגם לנשים משהו. אני אתחיל עם הגברים. נא לא לזוז מהכיסאות. יכול להיות שיש פה בגברים, בחורים, אבות, שאין להם ציצית. אני פה, יש לי, תסתכלו, שקית. יש לי פה שקית, שהיא מלאה ציציות. אתם רואים את הציצית? מי שאין לו ציצית, עכשיו אני נותן לו, ישתדל, לשים אותה ביום, לפחות ביום, למשך 30 יום. אתה נכנס איתה, אחי, לפסח. לאור שאין כדוגמתו. מי הראשון, חבר'ה, אני נותן לו ציצית בעזרת השם? או, חיות כפיים לצדיקים שם. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, סליחה, אנחנו אוהבים. הקדוש ברוך הוא. איפה הכפיים ליהודים הצדיקים? אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישג, מי לא יירא, מי לא יירא. מי עוד? מהר, מהר. כי גור אריה, שכח יקר, איזה צדיקים, איזה צדיקים, וואי, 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 וואי. מי עוד מהר? תגמרו לי את הציציות, בבקשה. אופה, עוד אחד. עוד אחד. מי עוד? שתיים אחרונות. משמיים. איפה מחיאות הכפיים לכל הקדושים פה? לפני שאני מברך, מי מהבנות, בעזרת השם, מוכנה? יש פה, ברוך השם, אני רואה כמה טריבונות של בנות. מרגיש כמו בבלומפילד פה, מה זה בן פרת יוסף? לאבדי. כן, ואיזה צדיקות. יש לי פה סידור. לבנות. הנה כבר אני רואה עד רגע. יש לי פה סידור לבנות. אני רוצה דבר כזה. קודם כל, רק מי שלא מתפללת, תקשיב לי עכשיו טוב, תקבל על עצמה ל-30 יום, כל יום, בבוקר שהיא קמה, אחרי שהיא אוכלת, שותה, ברכות השחר, וכל היום יש לה לעשות תפילת 18-1. כמה זמן זה תפילת 18? 5-6 דקות? נגיד 5 דקות, בסדר? ברכות השחר כמה זה? ברכות השחר, 3 דקות ותפילת 18, 5-6 דקות. כמעט 10 דקות תתני רק לבורא עולם. דרך אגב, תפילת 18 כל היום תחליטי מתי את רוצה פעם אחת להתפלל. 5 דקות. אני מעביר סידור לבנות שבלי נדר, 30 יום בעזרת השם, בלי נדר עם רצון גדול, רוצות לקבל על עצמן את זה. מי רוצה מהבנות? אז הנה אני רואה פה מגיע מחיאות כפיים, דוד.
אילו יהודי היה יודע כמה שם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע שם אוהב אותו, היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד. איי, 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 היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד, 120. אני לא זורק סידורים, סידורים אפשר לזרוק. לא, הנה, הנה, הוא בא אליה. הוא בא אליה. טוב, יש פה שתי קבלות חשובות מאוד, שאני רוצה בעזרת השם שנקבל אותם. גברים ונשים, ואני חותם איתכם. אתם יודעים מה? שלוש קבלות. רבותיי, אהוביי, מי פה מהקהל הקדוש אולי לא שומר שבת או לא שומרת, והיא תקבל או יקבל על עצמו בעזרת השם שבת קודש. מה השם שלך? אלירן, מגיע לאלירן מחיאות כפיים. הלאה. שריך אלירן. ו? רגע, מה השם שלך לא שמעתי? איך? מלכיאל. איזה שם קדוש. שני הצדיקים הבונבוניירות, מה השם? אילי וארי? איזה ירין המתוקים, איזה צדיקים. מגיע להם מחיאות כפיים. חבר'ה, נפתחים שערי שמיים ברחובות, לא לזוז. מי עוד? מה עם הבנות? כולם שומרות שבת? אני הולך. מי עוד? שבת, רבותיי. שבת הגדול. מה השם? אשריך. משה. כי יש מרה שבת, משמרני אותי לעולמת בנו. יש עוד מישהו או מישהי לפני שאני חותם? אני הולך. יש מהבנות? איך? רותם בת ורדית. מגיע למחיאות כפיים גם לרותם. נציגה מהבנות. יש עוד מישהי או מישהו? אני מברך. יהי שם אדוני מבורך בת אבדנה, מי שברך אבותינו ואמותינו. יברך. כל מי שלקח ציצית, אני על הדרך, אבל לא סיימתי עם הקבלות. כל מי שלקחה סידור וכל מי שלקח על עצמו עכשיו, שבת הגדול. שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות. יפתח לכם אוצרו הטוב, זיווגים מגונים לרווקים והרווקות, שלום בית לנשואים, אמונה טהורה. לכן אני רצון לומר, אמן. תקשיבו לי טוב, מי מהבנות מוכנה, אני רוצה לברך אותה בשם, בעזרת השם, אני אתן לכם בסוף הערב טלפון, אתם תשלחו את השם שלכם לטלפון של דוד, ואני בעזרת השם, או של נתנאל, ואני בעזרת השם בשבת קודש פתיחת ההיכל, בלי נדר בעזרת השם, אנחנו בסמינר, שמה בסמינר, אני אברך את כל הבנות שיקבלו את הקבלה הזאת, וגם את הגברים, תכף שאני אגיד לכם. בנות, בקיץ האחרון, יכול להיות שיש בנות יושבות פה, יכול להיות, אני בטוח שלא, אבל גם אם קרה והיה. בנות שבקיץ האחרון יכול להיות שעוד לא הכירו מספיק את השם, ויכול להיות שהלכו עם גופיות או חס ושלום חולצות בטן. מי שתקבל על עצמה שבקיץ הקרוב היא לא תלך עם גופיות ולא חולצות בטן, אני עכשיו מברך אותה, כולם יענו פה אמן חזק, אני אברך אותה בשם שלה, ואני אקבל אחר כך את השם שלה בטלפון, אנחנו נכתוב אותו, ובשבת קודש אני אזכיר את הבנות על הצדיקות הללו. זה רק לבנות, לא לגברים. עשה. מה השם שלה? שירן? שירז, מגיע לשירז בחיאות כפיים. מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מההתחלה. מה שהיה, היה, העיקר לא לפחד כלל. היה, היה, אבא תחדש אותי לגם. תאיר לי את הנשמה. שירז, מי עם שירז עוד מהבנות? מי מהבנות? עוד מישהי מהבנות? שירז, בת כמה את? 18 רווקה. עוד מישהי? מה השם? איך? עוד היה? לאה? מגיע ללאה מחיאות כפיים. אל תזוזו, אני רוצה לעשות אתכם קבלת מלכות שמיים בסוף. יש עוד מישהי? מה השם? איך? לירז? לירז, חזק וברוך, מחיאות כפיים ללירז. מהר עוד מישהי, אני חותם ברכה. מי זה מתביישת? אז תגידי במקום, מה השם שלה? אסתר, מגיע לאסתר מחיאות כפיים. בנות, זה קבלה אדירה, זה לקפוץ 100 קומות במעלית. זה מעלית מעלה אתכם 100 קומות היום. יש עוד מישהי מהר? לא לפחד, בנות, מה השם?
עדי דניאלה, מגיע למחיאות כפיים למעלה. איזה צדיקות. רבנו שאג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש, שום יאוש בעולם כלל. רבנו שאג בקול גדול, אין שום, אין שום יאוש, אין שום יאוש בה. תכף אנחנו ממשיכים את הרמיקס, מצווה גדולה. יש עוד מישהי לפני החותמת, או. יעל בת? יעל בת מה? רונית. מגיע למחיאות כפיים ליעל בת רונית. וואי וואי, איך שמחות את השם יתברך. עוד מישהי מהר? אלמה? עם זין בסוף? אלמה, אז מגיע למחיאות כפיים. מהר עוד מישהי לפני החותמת. עוד מישהי לפני החותמת. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אמותינו הקדושות שרף כרחל ולאה יברך את הבנות הצדיקות שקיבלו על עצמן את הקבלה האדירה הזאת. שהקדוש ברוך הוא יגזור לכן גזרות טובות. יפתח לכם אוצרו הטוב. יזכה אתכם לתשובה מתוך שמחה. מתוך אהבת השם. יסיר מעליכם כל דאגה וחרדה. עסקו לזיווגים הגונים. כן יהי רצון אומר? אמן. לא לזוז מהכיסאות, גברים. עד עכשיו עשיתם לכם מחיאות כפיים, עשיתם לנשים. עכשיו הם יעשו לכם. מי מהגברים פה מוכן? 26 ימים, י' ק' ו' ק', שני דברים. לא נכנס לטיק טוק ושומר את הברית. מה השם שלך? מגיע למחיאות כפיים, הראשון שירים את היד. איזה אלוף. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה. דוד? דוד בנימין? דוד בנימין, ו? כמו גבר אבל. אין טיק טוק 26 יום. מה השם? לירן? אלירן, ו? איתי. אתם נראים לי אנשים מסוכנים, אתם שלושתכם, אתם. איך קוראים לך אתה? נאוריי. מי עוד מהגברים הצדיקים? מה השם? עניר? ענר. מתן? גברים, מה השמות? איפה מחיאות הכפיים לגברים פה? הלו! או, איי, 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 או, איי, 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 איי. מה השם? יוסף, ו? ירום. משה. מה זה שמירת הברית? תשאר בתמימות שלך, 26 ימים טיק טוק. 26 ימים טיק טוק, אל תכנס. מתחייב? דוד מלך ישראל חי. טלה לי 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 לי, דוד מלך חי וקיים. יש פה עוד גבר, נכנס איתי עכשיו בעניין הזה? לפני שאני חותם ברכה. מה השם, אשריך? אופק? אופק אתה גדול אחי, כל הכבוד לך. ו? איך? אבנר? אבנר והחבר? נועם. איזה שמות, איזה שמות. ו? אוריאל, ו? לא הרמת את היד. אתה כבר שומע, אתה. מה השמות? שלה, ו? אראל. דניאל ואוריאל? איזה שמות של מלאכים, אחי, מה זה פה? איזה קדושים. עוד מישהו? מה השם? אור. חבר'ה, מחיאות כפיים, אין לי מילים. אין על רחובות. מגיע להם שיר, איזה שיר? איזה שיר? אושיע את עמך וברך. לא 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 לא, אורם, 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 אורם ונסם, אורם ונסם עד העולם. אושיע. היי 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 וברך. לא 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 לא, אורם, אורם ונסם, אורם. חבר'ה, לא לזוז מהכיסאות. איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ישברך אבותינו. יברך את היהודים היקרים שקיבלו על עצמם את הקבלות הנפלאות האדירות האלה. שהקדוש ברוך הוא ימלא משעות לבכם לטובה. יגזור לכם גזרות טובות. מחשבות טובות. אהבת השם. עסקו לאמונה טהורה. זיווגים הגונים. כן יהי רצון אומר? אמן.